המוניות שובתות זה שבוע ימים. שקל הורידו לנו בהוצאות, חברים. זה לא אשמתכם, אנחנו מתנצלים. אני מציע שביתה כללית. נהגי המוניות נגד המדינה. אם תרצו, כתבה עם פזמון חוזר. הנהגים מתנגדים גם להחלטה לחייב אותם להפעיל קופה רושמת בכל מונית. הקופה הרושמת, המכונה בימים האלה תעריפון, שוב עושה כותרות. ויש גם תוספת לפזמון. ואפילו עוד אחת. או במילים אחרות, בדרכים, עם נהגי המוניות, בימים לא טובים במיוחד. כמה ילדים השמעת? אני יש לי 3 ילדים קטנים. נכדים? נכדים, יש לי 9 נכדים. שהגדול ביניהם הוא בן 16. אז הם עוד לא מצביעים ליכוד. עוד שנתיים הוא יצביע ליכוד. אבל אם ביבי נתניהו ידפוק אותנו, אז הוא לא יצביע ליכוד. האמת, אין פה בטא. הם לא הלוק הקלאסי של עובדים במאבק על שכר. נראה לי אתם נהנים מהחיים, יושבים פה, שותים קפה, נהנים מכל רגע. נכון, קמתי ב-10 בבוקר, שעתיים. לקחתי מפה נסיעה לגן החיות. כן. 24 שקל. כן. שילמתי מע"מ כמה, זה 3 שקלים, זה 21 שקל. כן. חזרתי לפה, הלכתי ליטר סולר. כן. זה 12 שקל. זה מה שעשיתי מהבוקר. אבל הזעם בעוצמה של אדם שחש סכנה למטה לחמו. אני לא אזרח, אני בן 66, עובד 12 שעות בשביל להביא שכר מינימום בבית. עובד של 12-14 שעות ביום, בקושי מגיע ל-7-8,000 שקל. 5,000, יש לי את התלוש. 250 נהגים רשומים במוניות הפסגה. תחנה ירושלמית ותיקה, והקולות סביב האופייניים למהלך שיזם משרד התחבורה. קיוסק הוא לא יודע לנהל שיניהם, קודם כל קיוסק, אחר כך יש שר תחבורה. בושה וחרפה למדינת ישראל שיש בכלל שר תחבורה כזה. בושה, אני מתבייש בך. הוא פעם היה באיזשהו מדינה, ראה איך נהג עובד, נהג טקסי. שממשלת הליכוד גוזרת את כל הגזרות הקשות האלה. ממשלת הליכוד שאנחנו בחרנו בה, ואנחנו רצים לבחור בה, והבני משפחות וההורים שלנו וגדלנו על זה. כולנו מגיל 4 אנשי ליכוד. לא יכול להיות שהבן אדם הזה פתאום ייתן לנו סתירה. 40 שנה אני חבר בתנועת הליכוד, ויש סיכויים טובים שהפעם אני לא אצביע ליכוד. ולא רק אני, כל נהגי המוניות במדינת ישראל. אז תן לי להבין, זה או ליכוד או לא מונה חדש. נכון, ככה. אני שם את זה נורא פשוט. אם נתניהו יש לו שכל, שיבטל את הגזרה הקשה הזאת עלינו, ואז הוא יהיה ראש ממשלה. בואו נעשה סדר. תהיה הוזלה במחירי הנסיעה מחוץ לעיר, על חשבון הנהגים. כמה שעות ביום אתה עובד? אני עובד היום ממוצע, ואני יכול להראות לך, הכל רשום פה. אני מאמין לך. אמת, אמת, הנה, הכל, הכל, הכל רשום פה. יש מחברת? כן, מחברת, אני מסודר. טוב. סיכום יומי, כל יום תסתכל בסיכום. תסתכל, אחי, תסתכל על הערך. אני מסתכל, אל תדאג. אתה יכול לסגור לי עיניים, כן, אני יכול לסוע. אתה רואה, יש פה סיכום יומי, כל יום אני מוציא סיכום יומי, לפי חוק משרד התחבורה, אני עובד ממוצע 14-16 עד 17 שעות ביום. מתי תנח? אני לא נח, אני מצטער, אני בא הביתה, ואני עושה לי כוס טייק, כמו, כאילו אני מרגיש שיש לי מחלת אלצהיימר. הכוס רועד, אני לא צוחק. זה קופונית, כן, אתה רואה? הוא, זה קופונית. כן. פה, זה התור של המוניות להחלפת מונה. כן. הם באים לשנות את התעריפון. ממתינים שעות בתור כדי לבצע מהלך שיוריד להם באופן דרמטי את ההכנסה. 30% פחות בנסיעות בין עירוניות. עכשיו שאתה נוסע לנסיעה מחוץ לעיר, מה קורה? מה אני אסע? אני לא אסע. לא. לא אסע מחוץ לעיר. למה? לא כדאי לי. תסביר למה לא כדאי. במחירים האלה אני יפסיד רק כסף, אני לא ארוויח. הם מסכנים, נהגי המוניות מסכנים, אולי, אנשים לא מבינים. רק עשו לנו שם ממש, אתה יודע, שם כזה ממש, אבל זה ממש לא נכון. ממש לא נכון. הם אנשים הכי עדינים, הם הכי לארג'ים, הם הכי ג'נטלמנים, הם פסיכולוגים, הם הכול. נהג מונית היום ממוצע מרוויח לחודש, מלוכלך, עושה בין 17 ל-18 עד 20 אלף שקל לחודש,
ברוטו. ברוטו, כן. אני עובד עם המשרד, זה עוד 1,000 שקל לחודש, והדלק זה 200 שקל ליום, והביטוח של האוטו שלי, ביטוח נוסעים, שאני משלם, זה 1,500 שקל לחודש. המחאה הולכת ומתגברת. מוניות נמל התעופה, למשל, עצרו מלכת. ביבי, אנחנו נעיף אותך, לא בית המשפט העליון. הנהגי מוניות לא בית המשפט. הנהגי מוניות ישלחו אותך הביתה. 30 שנה בחרתי רק הליכוד. אבא שלי, אמא שלי, סבתא שלי, הליכוד. נגמר, זהו. נסיעה לבאר שבע. במקום 457 שקלים, במונה החדש 272 שקלים. זה ההורדה שעשו לנו. אין לנו בעיה להוריד מחירים. תורידו לנו בהוצאות. נחנקנו, נחנקנו מההוצאות. מותר לשאול את בעלת משפחה? בוודאי, אני סבתא, מה זאת אומרת? סבתא שלו. ובמקום לשבת ולנוח על זרת דפנה, מה, אתם מאלצים אותי בעצם לצאת ולעבוד יותר שעות? גם ככה אנחנו כמעט לא בבית. גם ככה בעוד שאנשים זה נהיה אצלהם מובן מאליו לצאת לכביש ו... להצביע למונית, אחורי ההגה יושב אדם שבאותו רגע נתון שהבן אדם הולך למסעדה או לא משנה לאן, אנחנו אלה שמבטרים על הארוחות ערב עם המשפחה. אנחנו אלה שנדרשים להיות על הכביש כדי לתת את השירות הזה. אז כמה עוד מעבר, אנחנו גם בני 50, בני 40, בני 60, מה, אנחנו יכולים לעבוד בעוד עבודה? זה לא ריאלי אפילו. משרד האוצר, המטרה שלו זה להכניס תחבורה שיתופית ברכבים פרטיים ולפגוע בנהגי המוניות, למרמר אותם, שלא ירוויחו כסף, שירצו להחליף מקצוע. נכון לעכשיו המחאה רק מתחילה. בנמל התעופה, לשעות מספר, שם הנהגים מתמודדים גם עם חברים שמאחורי הקלעים ממשיכים להסיע. סוג של שבירת שביתה שנובעת כנראה ממצוקה גדולה. הצורך להתפרנס. יש לי פה, אני מציג לך פנקס תלמיד של אגד. של אגד, אתה רואה הכשרה מעשית של אגד. התלמיד זה אתה? התלמיד זה אני, אני הולך... ללמוד לנהוג על אוטובוס? כן, אני מסיים עוד שבוע בעזרת השם, יש לי טסט, ואני מקווה שתוך שבועיים אני כבר לא אהיה בענף המוניות, ואז אני מכור את הכל, את המספר ואת הכל, ואני לא אחכה לשר התחבורה, לסמוטריץ', שיוריד לי, כן יוריד לי, כן ילעג לי. אבל בסוף יש רק כתובת אחת, גיבור העל שיחזב. אני לא מאשן קוויבה, אתה רואה איזה קוויבה, ווי ביבי, אני... אין לי כסף לזה, אתה רואה? קח לך את זה ביבי. קח את זה בשבילך, הנה קוויבה. לא מאשן את זה. אני רוצה פרנוסה.